שלוש שבועות מתן תורה, יראה נתנה מתנה, טיל שמגיע עד 2,000 קילומטר, טיל חייבר איראני. על רקע איומים נגד ישראל, איראן חשפה טיל חדש, חייבר. הטיל אחד מהטילים המתקדמים ביותר שתוכננו על ידי מערכת התעופה והחלל של משרד הביטחון האיראני, בעל טווח של 2,000 קילומטר ומסיעת בראש נפץ גבוה במשקלו 1,500 קילוגרם. כך מדווחים האיראנים. נו, חייבר. אולי שאזכיר משהו על חברים. כן, שישראל עם חברים. כנראה הטיל האיראני למד שישראל חברים. לא מבדיל בין שמאל בימין, בחרדי דתי. טוב. אבל מה התורה אומרת? אנחנו מחפשים תמיד בתורה עם החדשות. דרך אגב, זה סילום מעניין של תוכנית הידיעות עצמיים. אם כן, מה התורה אומרת? נו, מה מחפשים? מחפשים טיל איראני יאיים. אתם רואים בשחור, טיל איראני יאיים. מינימלה בתורה יאיים, גישה הכי טובה, שזה אחד התנאים המדעיים לטבלת קודים אמיתית. כבר חזרנו ואמרנו שהתוכנה שמשתמשים בה אנחנו זה תוכנה של מדען מרוסיה, כלומר שבא לארץ, דוקטור רוטנברג, והוא טוען שפגישה הכי טובה מינימלית זה מה שקובע לו לא. סטטיסטיקה. בכל זאת, מה יש לנו פה? נו, ככה אנחנו מתחילים. ככה מתחילים לחפש מה התורה אומרת, או התורה את הבלופין של הבריאה. כל מה שקורה בה, הכל נמצא בה, כמו שאומר גם לוינה, מה שהיה ויהיה בתורה, שהשם ברא את העולם, הוא הסתכל, עשה תוכנה, כל האותיות של התורה לקח, ל-6,000 שנה, ממש כמו טייס הזה באווירון, לפני שהוא נוסע, הוא מכניס את התוכנית, והאווירון נוסע יפה, בלי שזה, רק שיש רוחות וזה, אותו דבר גם, זה התורה. אם אדם הולך לפי התורה, לפי המצוות יופי, הכל טוב. אם לא, יש רוחות, שערה, שטן, ואהבה, תאהבה, נו, אז כבר באים האיראנים האלה, ממלאכים מכל הצדדים, להזכיר לישראל שהם ישראלים. ודאי, זה היה מה שהמלאק עושה, הנאצים, גם היום מלאכים, ברור. נו, היטלר ימח שמו, את מי הוא זרק לכבשן האש, את הימנים, את החרדים, לא, לא, גם את מי שהתנצר. כשהוא מצא שהסבתא שלו הייתה יהודיה 3 דורות, גם יאללה, לכבשן האש. עולים את ישראל שהם גוב אחד בארץ, והם כפופים להשם אחד בארץ, בעולם. וזה מה שקרני המן של היום הם עליה, המנאי, הגמרא אומרת, במסכת סנהדרין, צדיק, זין א', זה לפני יותר מ-2,000 שנה, אם ישראל לא עושים תשובה ורצון, מעמיד עליהם מלך קשה כאמן המנאי, והוא מאיים להשמיד אותם. הנה, מה עוד יש פה? תסתכלו מה יש פה. אתם רואים פה את טיל איראני יאיים, ולמטה, מה הוא רוצה זה האיראני הזה? להעביד, להרוג. מעניין, המלאך של המלאק מופיע פה על יד, סם. סם קל, חזל אומרים, סם קל זה המלאך של המלאק. הוא נקרא סם קל, שעושה לסמות עיני קל בעולם. לכן השמאל קשור לסם. השמאל של היום גם לא רוצה שבת, לא רוצה קדושה, לא רוצה ערכים, כן? רק אם רוצה סדרם, כן? כל זאת, זה מה שמופיע מפחיד דרך אגב, כן? טיל איראני יאיים באסם ולהרוג לאבד. מה עושה פה בני יוסף? אז ייתכן שידוע שאת המלחמה עם המלאק בעבר, בעתיד, כן? כמו שבעבר יהושע, בעתיד, בני יוסף, אולי זה מרמז על מלחמה שתהיה, ולא. בכל זאת, מה עוד יש פה? יש פה דברים מדהימים, ממש דברים מדהימים וגם מפחידים. דבר ראשון, יש ברוך השם תקווה. מינימלי בתורה, אתם יכולים לראות בשמאל, אדום בסגול, משיח קל. כל 5 אותיות, פעם, מעניין. משיח קל יבוא לישראל, וברוך השם. נכון, זה גמר אומר שישראל יעשו תשובה. אין ישראל נגלים עליו בשובה, ומשיח יבוא, מעניין. אולי מסב כזה, שיהיה להם את הטיל הזה, ושישימו אותם בקנה,
יש לו גם טילים אחרים, ולא חסר גם מסביב לארץ כל המאה אלף טילים האלה שזה, שגם אותם חסר שבפעם אחת יראו אותם. פשוט אנחנו עסוקים, ישראל עסוקה מאוד בחרדים, כן, מסוסי דם, והג'יהאד של היום, ומה אומר שם עוד זה, או חיין גילון, זה מהשב"כ, פעם זוכרים שבע שב"כים עם... טוב, לא ניכנס לזה עכשיו, בכל זאת, כל אלה מה שאומרים, חרדים הג'יהאד של הזה, הסכנו את הקיום של המדינה, חרדים מוצצים את הדם, כן, תסתכלו בערוץ 14, הוא מגלה את האמת, איזה שקר, איזה רמאות, שפשוט זה לא יאומן, זה הלפיד הזה לליברמן. טוב, האמת תתגלה בקרוב. מה שמפחיד פה דרך אגב, ההופעה של עמלקי שלוש פעמים. מי שיודע, בקודים, שדבר מופיע כמה פעמים זה לא סתם. טוב, אנשים שאנחנו עוסקים עם מדענים שעוסקים בזה, הדברים האלה הוקרו מדעית, הקודים בתורה זה לא משחק, זה הוקר מדעית על ידי המדע. כל התופעות מעניינות, ברור שאם זה מינימלי, פגישה טובה זה יסוד גדול, אבל מעניין שמופיע גם מילה שלוש פעמים, כמה פעמים. המלאכי, אתם רואים פה בכחול, מלמטה למעלה, המלאכי, לא רק המלאכי, המלאכי. בסגול, המלאכי. בשחור המלאכי, פשוט לא יאומן, לא יאומן. אולי בא לרמז, חז"ל מביאים שלוש סיבות למה המלאק בא להתקיף את ישראל במדבר. דבר ראשון הוא בא שחילול שבת, הדתנים ואבירם של אז, כנראה, זה היה השמאל של היום, כן? חילולו שבת, יודע כל הסיפור, ויבוא המלאק וילחם ישראל, מיד התורה מספרת. סיבה שנייה, יש השם ממנו, שאלו שאלות, יש אלוקים, אין אלוקים, אין, מיד, ויבוא המלאך, הזכיר להם שיש אלוקים, שצועקים תזור, אלוקים אבא, אבא בשמיים תזור. נו. סיבה שלישית, רפידים, רפו ידים, כך חז"ל אומרים, ובא לי לכם ברפידים. מה אכפת לי אם באו ברפידים במקום אחר? דרך אגב, רפידים היה המקום הראשון שהחזירו למצרים. בכל דעת, ויבוא המלאק לרפידים וילחם ישראל, אומר רש"י מדרש, רפידים בגלל שרפו ידיהם בתורה ומצוות, עצלנות, לא רוצים, בקושי שמרו, ומה ששמרו ככה בעצלנות, נו, דרך אגב כתוב בספרים שזה יותר גרוע מה שלא לשמור לגמרי, כשנותן כוח לחיסונים לקליפות. טוב, אז יש פה שלוש סיבות, נראה, ריפו ידיים, חוסר אמונה, אולי בגלל יש פה שלוש פעמים המלאכים, שיש לנו את זה גם היום לצערנו, כן? אבל זו תופעה ברור שלא רגילה. נו, כן. מה עוד מופיע? או איראן מופיע גם באדום, אתם רואים בימין, גם איראן, חוץ מאיראן, יריאן, כן? ומי מופיע כאן בשחור? קצת דילוג די גדול, אבל המנאי, אמן של היום, זה המנאי שאומר שרוצה לחסל את ישראל, להרוג, לאבד, להשמיד. אז אתם רואים, תסתכלו, מלמטה למעלה, כמו יש לכם את האות A על יד המלאכי, כן, הסגול, תלו למעלה, המנאי, זה המן של היום. זה לא סתם יקרה שפתאום המנאי, אלא הגמרא אומרת, אשר שם שם שמות בארץ, עד כדי שמות על השמות. והמן, אומר הרי הקדוש, המן זה הגבורות הכי קשות, כלומר, יש מושג של גבורות מנספח, חמש גבורות מנספח, מם נון, וזה הכי חזק, זה הגרמניה מם נון, זה אחמן מם נון, כן, זה המנגלה מם נון, יש לעומת זה, בקדושה מם נון מנחם, שינחם אותנו, אבל זה ידוע מפורסם, כן, שיש קליפות, והמלאכי זה השר של הכל, אז שלוש פעמים המלאכי, לא יאומן, כנראה שיש לנו שלושת הסיבות האלה, דרך אגב, הכלי יקר אומר שרפידים זה גימטריה פרידים, היו מחלוקות, מחלוקות על מחלוקות בישראל. נו, מכירים את התופעה הזאת היום. בכל זאת, מה עוד יש לנו וזה קצת מפחיד, אני אגיד לכם למה. תסתכלו למעלה, תשובה, הנה מצב כזה שישראל היא בסכנה שהחצי טון הזה של חומץ אפס יהיה מוכן על ישראל, אז ברור שלא,
ישראל לא ישבו, ילכו לישיבות, כמו בששת הימים, אמרו לישיבות, תלמדו תורה 24 שעות, השם יציל אותנו כבר. היו מאות האווירונים של מצרים שכבר התכנו להפציץ את ישראל, חצי תל אביב כבר הכנו לבית קברות. אז תראו מה כתוב למעלה, זה גם מפחיד קצת, למה? כתוב פה תשובה וכתוב ישמעאל. אפילו יכול שישמעאל זה מתייחס לישמעאל, אבל השם ישמעאל יותר חשוב מישמעאל. פרקי דרבי אליעזר, ספר ישן, אפשר לראות אותו באינטרנט, כן? פרקי דרבי אליעזר אומר לפני יותר מ-2000 שנה, למה נקרא ישמעאל ישמעאל בלשון עתיד? אבל למה קראו לו ישמעאל? בגלל שהוא שמע, שם שמע לתפילתו, לתפילה של הגר, מה זה ישמעאל בעתיד? אומר פרקי דרבי אליעזר, אפשר לראות שם שחור לבן, לעתיד לבוא יבואו בני ישמעאל באחרית הימים ויעשו צרות נוראות לישראל, וישראל יזעקו, וישמע השם נקתם, ישמע כל נקת בני ישראל, זה פסוק במצרים, ישמע כל נקתם, זה מה שיביא את ישראל לתשובה, ישמע כל, הצרות שהטרוריסטים עושים, שישמעאל עושים, ישמעאל גם איראן זה ישמעאל, זה האיסלאם, כל אלה עשו צרות נוראות ועשו, או איזה צרות נוראות עשו, כמה הרגו ושקלו, לא יאומן, כל זאת, זה מה שמופיע פה, מופיע עוד תשובה באפור, כן, תשובה צריך תשובה גם בלב וגם ב... מוח הרעתה וצינוי. ככה שהמצב, באמת, מה שהתורה משקפת פה זה פשוט לא יאומן, כן? ואמרנו, יש פה מינימלי, יאיים, יש פה פגישה עם טיל איראני, כן? המלכי 3 פעמים, והסם בדיוק מופיע פה, יחד עם הזר, המלכי איראן. טוב, בעצם, הדילוגים הקודם בתורה, הם ידוע, זה הבלופים של הבריאה, מדע קיבל את זה, זו תופעה ברורה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם התורה, ומה שאנחנו רואים זה מה שהקדוש ברוך הוא תכנן. דרך אגב, אם אנשים מסתכלים, הייתי מציע להסתכל בטבלה שלי שעשיתי עם פרופסור הרליק, אחד מגדולי המדענים בעולם, אם יש פרוססינג, הטילי השיעות בונים, חזר בשבוע, עבדנו ביחד, עשינו טבלה מדהימה, כמה טבלאות על מתן תורה, פשוט סטטיסטיקות גבוהות ביותר, 6.5 ל-100 אלף, קבלת תורה, תאריך והמיקום, זה. טוב, עובדה שברוך השם אנשים עם מידות, עם שכל, חזרו בתשובה בזה, פרופסור מייקלסון כתב בפירוש, במאמר יפה במשפחה, שזה מחזיר אותו בתשובה, דוקטור רוטנברג, שזו התוכנה שלו, חזר בתשובה וגם כתב באנגלית ספר נפלא על הקודים, הוליסטרוס, הכל אמת. טוב, הדברים האלה התבררו עם ארץ השעבל. צריך לדעת שהמצב שלנו, הטיל הזה לפני שבועות בדיוק, בא להזכיר לנו את הגמרא הזאת, שאם ישראל לא עושים שבוע ברצון, מה נגדל מלך אשר כאמנו, מה איים להרוג להשמיד. הנה אתם רואים פה להרוג להשמיד, זה מה שהם רוצים, זה ברור. צריך לדעת, אנשים עם אמונה, אי אפשר לפתור עם פוליטיקאים, לא. אנשים עם אמונה, שהידים, לא אכפת להם לעשות את החיים לגמור. נתניה, כל אלה שמנסים לעשות משהו עם איראן, לא יעזור שום דבר, רבותיי. לא יעזור, אתם רואים? למרות הכל הם עשו, מפססים לי פעם, מפססים שם. עשו יותר עמוק באדמה. מה שצריך לעשות זה תשובה, זה המטרה. ולצערנו, לכן השטן היום עושה הכל, הוא מרגיש ש... ישראל עולים לעשות תשובה, כן, דרך אגב, זו הסיבה, למה הסתה כל כך גדולה? ואם למה הסתה? לא פוליטיקה, לא המהפכה ולא שום דבר, פשוט הם מפחדים מהדת, מהתורה. אפילו נתניהו מפחד, אומר, לא, לא, אל תבלבלו, אנחנו לא נעשה הלכה, לא. פשוט הם רואים פה נטייה לתורה, ליהדות, למסורת, וזו הסיבה, זה השורש שכל ההסתה הזאת, להצניע את החרדים. אבל מצד אחד זה טוב, כתוב בספרים למדתי השמיות בה, שהיהודי ידע שהוא שונה מההוא, שלא יתחבר איתו. שכאן פה שהחרדי ידע שלא יתחבר עם חילוני, כלומר ברוך השם צריך לקרב אותם, לך בישיבות, לא? ולא אין הרע מזמן מלחמת ששת הימים, הוא מלא ישיבות, הוא שמח ברוך השם. זכינו ללמד שם בעלי שובה רציניים, ברוך השם, כן, זה טוב.
צריך לקרב את החילונים, אבל יש כאלה כמו לפיד, ליברמן, שהם שונאים בדם, לא יעזור לזה, אולי גם, כתוב בספרים גם שאת הערב רב אפשר לקבל, כלומר שיעשו תשובה, ערב רב, נו, יש לנו ערב רב הזה, כן? זה, בכל זאת, זה כתוב בספרים שמשמואל מרחיב, אומר, האנטישמיות זה בשביל זה בא, שהיהודי רוצה להיות כמו הגוי, כמו שרצו בגרמניה, כן? אבל בסידורים של הרפורים מחקו את ירושלים, אמרו, ברלין זה ירושלים, וליחו מחיילוס, איך דיברו בגרמנית כל כך יפה, אמרו, אנחנו ביחד, אנחנו, מה זה, זה סידורים, ירושלים, ידוע במציאות, נו, בהיטלר ימח שמו והזכיר להם שבכל זאת צריך את ירושלים ולא את ברלין. טוב, ניכנס לדברים שכבר ידועים ואמורים וכתובים, אבל המציאות היא מציאות קשה ביותר, רבותיי, פשוט לחשוב איזה טילים יש לזה, לחשוב שיותר מ-100,000 טילים, שוכחים את זה, כן? שוכחים את זה, זה לא צריך טיל אחד גדול, מספיק 100,000 טילים ביותר כבר, שזה עלה יותר, חסר שיצליחו לראות כמה ביחד. זה מה שמזכיר מה שחפץ חיים אמר ואחרים, שחזקאל רמסקי מביא, שמלחמת עולם שלישית, אם תהיה חס ושלום, תיקח 11 דקות, 9 דקות, 7 דקות, יש מחלוקת, יכול להיות, נראה לי שזה יכול להיות אפילו פחות מזה. ותראו איך ידעו מצבים שישראל תמוד. מי חשב על זה לפני כמה שנים, שיהיה פצצת אטום, שיהיה טילים, שיהיה החייבר הזה, שיחבר את ישראל ויגיד להם שכולם אחד, השורש אחד, עם אחד בארץ, גוי אחד והשם אחד, כן? צריך את החייבר הזה, חייבר עם כל ישראל. אמרנו לא מזמן, ברוך ראש חודש. בכל זאת, טבלה מעניינת, וקודם בתורה, אם באמת העניינים, אנשים, יהיה להם טבלנות להסתכל כמה קודים שעשינו, באמת זה בנוי על דברים מדעיים, אם זה פרלל, אם זה מינימלי, אם זהו. יש דברים פשוט כל כך ברורים, שלא צריך סטטיסטיקה, צריך רק שכל ישר, צריך... זה קצת קשה היום. טוב, בכל זאת, טבלה מעניינת ואקטואלית על רקע הטיל החדש, כן, שמגיע ל-2,000 קילומטר, נו, פוגע בכל מקום בישראל, כבר זה מדגישים, והוא טיל חייבר, זה שם חייבר, מה יחבר משהו חייבר, אשר שם שמות בארץ, חז"ל אומרים שכל דבר, כל שם, יש בו משהו ללמד. טוב. טבלה מעניינת, מי שהתייחס לה, מי ש... אבל בעצם זה דברים שכתובים, כמו על הסכנה של ישראל מאיראן, לעתיד לבוא שהגמרא אומרת, כמה ישמעאל נקרא ישמעאל בדיוק, זה מה שקורה היום. אם כן, עוד כמה שעות פה, שבועות, במונסי אנחנו עוד לא בארץ, היינו בארץ, הם פה עכשיו. בכל זאת, שיהיה לנו שבועות שמח. הרבה הסגולות לשבועות כתוב בספרים, כן? גם כתוב בספרים שדרך אגב, שדווקא שזה יום קדוש ביותר, אז הצד השני גם יראה כוח. אולי זה מה שעתיל את זה, החייבר הזה. טוב, מה הוא צריך לעשות? לחזור בתשובה, כן? האיראנים האלה לא יוותרו, כן? שיש אמונה, קשה לכם אמונה. אצלנו בישראל, נו, יש אמונה, אמונה, יש, ברוך השם, לא. רק איך שלא יהיה, שיהיה לנו חג שמח, ושבת, ממש סירוף של יום טוב ושבת, גם כתוב בספרים, זה גם כוח חזק של קדושה. טוב. זה מה שנוכל לומר על החדשות, אנחנו מנסים תמיד למצוא את החדשות בקודים בתורה. וזה מה שמצאנו, וזה מתאים למה שחז"ל אומרים, זה לא כאילו משהו חדש. רק מעניין שבאמת הדברים מופיעים בצורה מעניינת. טיל איראני מופיע בדיוק, אם יאיים, מופיע בדיוק בהגבלה לעמלקי, והמנאי מופיע המן, וישמעאל עם תשובה, זה בגלל שהתשובה באמת, זה המטרה של ישמעאל. המטרה של ישמעאל, של הצרות, הטרור והכל אביאי את ישראל לשבה. אוקיי, אולי אני אסיים לכם עם גמרא מעניינת. כדאי, נו טוב, יש לסבלנות לשמוע, כדאי לשמוע. יש גמרא מעניינת,
נראה שמסכת שבת, רבי יהודה, כמה רבנים, היה מצב כזה שאחד הרבנים, אני לא זוכר מזה, רבי יהודה מישהו, היה מצב רוח טוב. אז התלמידים החליטו, בוא נשאל אותו שאלות ככה מעניינות. טוב, גמרא. אז שאלו אותו, כבוד הרב, למה לגמל יש זנב כזה קטנטן? למה? למה כזה שבוח הוא נתן לו כמו לשור? יש זנב ארוך מאוד, למה לגמל יש זה? טוב, שאלו גם את שאלות אחרות על ה... בכל דעת, זו שאלה מעניינת. מה זה, הבדיחות, גמרא, הם בדיחות, מה זה זנב קטן, כזה ארוך, מה הולך פה? טוב, מסביר משה רבי אביין, יש הסבר מאוד נפלא. הוא אומר, שאלו דברים מאוד עמוקים. ידוע, מפורסם, התורה אומרת, הגמל זה בבל. בבל, עיראק, זה גמל. שור מאוד מעניין, שדווקא הגאון מווילנה בשור של חד גדיה אומר שזה ישמעאל. כן, מביאויות, מתאחל בגלל של ידוע שלי, לקראת המשיח, ישמעאל ועדום ילכו ביחד, כמו שהיום, כן? לכן השור גם יש בו את ישמעאל, הצד הזה, מעניין מאוד. אז הוא אומר, רבי אבי אומר ככה, הוא אומר, השאלה שלהם, בבל, נו, ישראל ידוע, חורבן הבית, ישראל גלו לבבל, אבל 70 שנה, נו, 70 שנה, נו, קשה, אבל... כל זאת חוזרים בחזרה אחרי 70 שנה. בית שני, הגלות שלנו, גלות אדום, אין לזה סוף. אין לזה סוף, מתי יהיה הסוף? ידוע, יעקב עלה למעלה, מדרגות, מדרגות, ולא מורידים את האדום הזה. אז חשבו חמה, לא, אם ירצה השם בעתיד. השאלה הייתה אם כן, השור, ישמעאל, למה? כל כך הרבה זמן, אבל להם יש זנב ארוך. למה הקדוש ברוך הוא נתן לשור זנב ארוך? לגרש את הזבובונים שמזמינים אותו. כן? תראו, תסתכלו שהשור הולך שם בכל מקום הזה, איזה המון זבובונים מזמינים אותו, והוא מכין עם הזנב וכל הצדדים לגרש אותו. אומר רבי אפי, התירוץ הוא, הזנב הזה מכה בישראל ויעקה עד ביאת המשיח, הרי ידוע מפורסם בעל הטורים. אומר, מפורסם מאוד, כן, אלה תולדות יצחק לפני ואלה ישמעאל, תולדות ישמעאל, שמר, מה הסמיכות? זאת אומרת שמשיח יבוא שיגמר ישמעאל, הסוף של ישמעאל זה עם ביאת המשיח. כל עוד ישראל יעשו תשובה והישמעאל הזה יעקה אותם. זאת אומרת, זה הזנב הארוך של ישמעאל. זה הזנב, הטרוריסטים, כל הזנבות האלה, איראן כולם, שמעקים בישראל, הג'יהאד, החיזבאללה וכל אלה, לסדק את הזבובים. זבוב מסמל את הזהו, את הרע, את הסדר הרע ידוע, זבוב זה יצר הרע, נו. זבוב הרע זה נדבק לכל מקום מלוכלך, זה יצר הרע. ידוע, כן, והזבוב קשור לזב, הריות, זה הדבר הכי מסוכן, שנותן כוח לקליפות. בכל זאת, גמרא מעניינת, לצערנו, נכונה, ויכולים להיפטר מהטרור הזה. איך ניפטרים? עושים תשובה. אם כן, טבלה מעניינת, אקטואלית מאוד לימים אלה, שבועות כדאי ככה לחשוב, לחשוב על ישראל, מה זה עם ישראל, לא עלינו ה... הדעות האלה של אותם כרמי הכרם הזה, הג'יהאד, אלו החרדים עם הג'יהאד, שהם מסכנים את הקיום של ישראל. הכרמי הזה, נו, שלא, איפה הוא היה, הוא היה ברסח של רבין, אבל, נו. טוב, נכנס לספר, יש לנו ספר על רסח רבין, כתבו לנו פה ספר הרליק, אז צריכים לדעת גם מי זה כרמי יורן, מי זה יורם ואחרים. טוב, איך שלא יהיה, נחגוג את שבועות, מתן תורה, נקבל עלינו את התורה. כתוב בספרים שמתן תורה, יום מתן תורה חוזר. הזמן קבוע,
ואנחנו זזים, זה מה שהעין שלנו, זה הסוד של התורה, כן ידוע. כתוב בתורה ששת ימים, ברא השם את השמיים ואת הארץ, לא כתוב בששת, ששת. איפה, למה בששת ימים? מה קרה פה? טעות? לא, יש ששת ימים. אם רוצים שזה ימשיך הלאה, צריך את השבת. השבת נותנת אנרגיה, אומר החיים הקדוש, להמשיך הלאה. בדיוק כמו התורה של איינשטיין. הזמן קבוע, ואנחנו הולכים. השבת קבועה, ואנחנו הולכים. טוב, טבלה מעניינת, אקטואלית, מאוד לימים אלה, ובאמת שנזכה בגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן.